בשיעור שעבר למדנו על גדלים וקטוריים ואיך אנחנו מייצגים אותם באמצעות חיצים, ולבסוף איך אנחנו מייצגים אותם למעשה באופן מתמטי על מערכת ישרת זווית. אנחנו רוצים להסתכל קצת על הפעולות שלמדנו, של חיבור וקטורים, חיסור וקטורים וכך הלאה, מן הנקודה של ההצגה על מערכת צירים ישרת זווית. אז נתאר לעצמנו שיש לי וקטור A שמיוצג על ידי החץ הזה, והוא נמצא על מערכת צירים כך שאני יכול לייצג אותו על ידי רכיבה AX ו-AY על מערכת הצירים ישרת הזווית הזאת. עכשיו נניח שמישהו נתן לי וקטור שני, וקטור B, שבאופן גרפי מיוצג על ידי החץ הזה, ואני רוצה כעת להסתכל על הפעולה של החיבור הווקטורי A ועוד B, אבל הפעם לא רק מנקודת הראות של החיבור הגרפי, אלא גם מה המשמעות של פעולת החיבור הווקטורי מבחינת הרכיבים של הוקטור A והרכיבים של הוקטור B. אז קודם כל אנחנו יודעים שבכדי לחבר את שני הוקטורים האלה A ו-B, אנחנו יודעים איך לחבר אותם באופן גרפי, והפעולה שלמדנו שעלינו לעשות היא להעתיק פה בקצה את הוקטור B, כן, זה הוקטור B, ואנחנו יודעים שווקטור הסכום, שמייצג את הסכום הווקטורי A ועוד B, מיוצג על ידי הווקטור הזה. סליחה? על ידי הווקטור הזה, זה הווקטור A ועוד B, סכום וקטורי. אז יש לנו את A, יש לנו את B, חיברנו באופן גרפי את A ועוד B, ולכן יש לנו את A ועוד B, סכום וקטורי. עכשיו אבל בואו נסתכל לרגע על הרכיבים. הוקטור A, הרכיבים שלו הם AX ו-AY, הם מיוצגים כאן. הוקטור B, יהיה לי יותר נוח לייצג את הרכיבים שלו אם אני כאן אמשיך קצת את הקו הזה, ואז תשימו לב שאני יכול לייצג את רכיביו, זה יהיה BX, כן? הרכיב הזה, אני מסתכל על זה כאילו שהעברתי את ראשית מערכת הצירים לנקודה הזאת, ולכן זה יהיה הרכיב שלו BX, וזה כאן, הגובה הזה כאן, הוא יהיה בעצם BY, כן? אני אצג את זה כאן בצד, כדי שזה לא יסבך את הציור. אז יש לנו BX כאן, BY כאן. עכשיו אבל נסתכל על וקטור הסכום שהוא הוקטור A ועוד B, ונסתכל מהם הרכיבים שלו. תשימו לב שוקטור הסכום A ועוד B, הרכיבים שלו, כן, אני צריך מקצהו כאן להוריד את ההיטל, והרכיב שלו הוא הרכיב הזה שאני מסמן אותו כאן מלמטה, זה הרכיב של A ועוד B, רכיב ה-X. רכיב ה-X של הוקטור A ועוד B מתואר כאן. מהו רכיב ה-Y של הוקטור A ועוד B? רכיב ה-Y אני צריך להטיל אותו שם, וכאן יש לי את רכיב ה-Y, A ועוד B, רכיב ה-Y. אבל מה אני שם לב? תסתכלו כאן, שרכיב ה-X של הוקטור A ועוד B הוא למעשה שווה ל-AX ועוד BX. AX ועוד BX נותן לי את רכיב ה-X של הוקטור A ועוד B. באותו אופן, רכיב ה-Y של הוקטור A ועוד B, כן, שזה הגודל הזה, רכיב ה-Y של הוקטור A ועוד B ניתן בעצם על ידי AY ועוד BY. במילים אחרות, מה שאני גיליתי
זה שכאשר אנחנו מבצעים באופן אלגברי את פעולת החיבור של שני וקטורים, אז מה שאני יכול לעשות זה אם וקטור אחד מיוצג על ידי הרכיבים שלו AX ו-AY והווקטור השני מיוצג על ידי הרכיבים שלו BX ו-BY ואני מסתכל על וקטור הסכום A ועוד B, אז מה שאני גיליתי הוא שרכיב ה-X של הוקטור A ועוד B הוא למעשה הוקטור AX ועוד BX ורכיב ה-Y של הוקטור A ועוד B הוא למעשה AY ועוד BY. במילים אחרות, כאשר אנחנו מחברים שני וקטורים ביניהם, אז הרכיבים של וקטור הסכום הם למעשה סכום הרכיבים המתאימים של הוקטורים שאותם אנחנו מחברים. עכשיו, מכיוון שהפעולה הזאת היא נכונה ביחס לשני וקטורים, ואנחנו למדנו איך לחבר מספר יותר גדול של וקטורים, אז למעשה הפעולה הזאת היא נכונה באופן כללי. במילים אחרות, אם יש לנו סכום של מספר כלשהו של וקטורים ואנחנו צריכים לחבר אותם ואנחנו רוצים לדעת מה המשמעות של זה מן הבחינה המתמטית על מערכת צירים, אם אנחנו רוצים למצוא את רכיבי ה-X וה-Y של הוקטור שהוא וקטור הסכום של כל הוקטורים שיש לנו, אז אנחנו יודעים שרכיב ה-X של וקטור הסכום הוא פשוט סכום רכיבי ה-X של כל הוקטורים הבודדים. רכיב ה-Y של וקטור הסכום הוא פשוט סכום רכיבי ה-Y של כל הוקטורים הבודדים. ברגע שמצאנו את זה ואנחנו יודעים כעת מהו רכיב ה-X ומהו רכיב ה-Y, אנחנו יודעים שאנחנו יודעים על הוקטור הזה את הכל. כן? אם יש לי את הוקטור הזה, אני יודע את רכיב ה-X שלו, רכיב ה-Y שלו. אנחנו יודעים שמרכיב ה-X ורכיב ה-Y אנחנו יכולים למצוא למשל את האורך של הוקטור, את הזווית שהוא יוצר עם ציר X וכך הלאה. זאת אומרת, גילינו כעת את אחת הסיבות מדוע זה חשוב לנו לייצג וקטורים למשל על מערכת צירים, בגלל שזה למעשה מאפשר לנו כעת באופן אלגברי ולא באופן גרפי בלבד לקבל מושג על החיבור של וקטורים. נעבור ללוח מספר 2 ונראה לרגע דוגמה לדבר מן הסוג הזה. כן, אז אנחנו בלוח מספר 2 ונתאר לעצמנו שנתנו לי איזשהו וקטור A ונתנו לי איזשהו וקטור B ונתנו לי איזשהו וקטור C למשל. כאשר ביחס לכל אחד משלושת הוקטורים האלה אני יודע את האורך שלו ואני יודע את הזווית שהוא יוצר, זאת אומרת למשל פה אני יודע את הזווית הזאת שאני אקרא לה נאמר אלפא, אני יודע את הזווית, אתם יכולים להשתמש או בזאת או בזאת, זה לא משנה, נניח שנתנו לי את הזווית הזאת ואני קורא לה בטא, ונתנו לי למשל את הזווית הזאת שאני קורא לה גמא. אז יש לי את שלושת האורכים של הוקטורים A, B ו-C, שלושת האורכים שלהם, ואת הזוויות האלה שהם יוצרים עם הצירים אלפא, בטא וגמא. איך אני הייתי ניגש לבעיה כללית כזאת? למצוא את הסכום הוקטורי של שלושת הוקטורים האלה, הפעם באופן אלגברי. זאת אומרת, כאשר ידועים לי המספרים האלה, A, B ו-C, אלפא ובטא וגמא, אני רוצה למצוא באופן אלגברי את האורך של וקטור הסכום של שלושת הוקטורים האלה ואת הכיוון שלו. איך אני ניגש לבעיה הזאת? אז הדרך הפשוטה ביותר היא באמת כעת לבצע את מה שכעת עשינו, זאת אומרת
להטיל כל וקטור על מערכת הצירים הזאת ולמצוא את רכיבה. ומה אנחנו גילינו? שבכדי ליצור את וקטור הסכום, מה שאנחנו צריכים לעשות, הרכיבים של וקטור הסכום ניתנים פשוט על ידי סכום הרכיבים הבודדים של הוקטורים שאותם אנחנו מחברים. למשל, ביחס לוקטור A, רכיב ה-X שלו כאן, תשימו לב, הוא האורך של A כפול קוסינוס אלפא. אז יש לנו מ-A, יש לנו בכיוון X A קוסינוס אלפא. מה יש לנו מן הוקטור B? מן הוקטור B, תשימו לב, יש לנו רכיב שלילי, כן? זה כיוון ציר X החיובי, זה כיוון ציר X השלילי, ציר Y החיובי בציר Y השלילי למטה. אז יש לנו כאן רכיב שלילי שבאורכו הוא שווה לאורך של B כפול הקוסינוס של בטא. עכשיו, אבל שלילי, כן? זאת אומרת, הרכיב הזה הוא בעצם מינוס b קוסינוס בטא, כאשר זאת בטא. עכשיו, אם אנחנו רוצים לחבר, אז יהיה לנו כאן מינוס, כן? את הרכיב הזה, אני מחבר את הרכיב השלילי הזה, אז זה יהיה מינוס b קוסינוס בטא. מה יש לי מ-c? c, אם אני רוצה לדעת את הרכיב שלו, זה רכיב ה-x שלו, הוא רכיב חיובי בכיוון ציר X החיובי, וגודלו הוא C כפול קוסינוס גמא. אז לזה אני צריך להוסיף C קוסינוס גמא. זאת אומרת, הסכום הזה ייתן לי את רכיב ה-X של וקטור הסכום. אם אני אסמן את וקטור הסכום, נאמר, באיזשהו וקטור חדש, אני אקרא לו נאמר K, אז רכיב ה-X של הוקטור K, שאני קורא לו KX, שווה לגודל הזה. מכיוון שכל הדברים כאן ידועים לי, אני יכול לחשב את KX ולמצוא אותו. בדיוק באותו אופן אני יכול לעשות ביחס לרכיבי ה-Y, KY. מה יהיה KY? תשימו לב, מ-A עצמו, זה רכיב ה-Y שלו, של A, שזה A כפול סינוס אלפא. A בכיוון חיובי. A סינוס אלפא. מה יש לי מן הוקטור B? גם כן רכיב בכיוון חיובי, בגודל B כפול סינוס בטא. פלוס B כפול סינוס בטא. מה יש לי מן הוקטור C? שימו לב, הוקטור C יש לו רכיב Y שלילי, כי יש לו רכיב בכיוון למטה, והגודל שלו הוא C כפול סינוס גמא, אבל שלילי, תזכרו, צריך להחסיר, אז מינוס C סינוס גמא. אם כך, יש לנו את רכיב X של הוקטור K, יש לנו את רכיב Y של הוקטור K. אם הדברים האלה נתונים במספרים, אנחנו יכולים לחשב אותם. ואז מה אנחנו עושים? אחרי שחישבנו אותם, כן, אם נאמר חישבנו את KX ואת KY, אז אני רק באופן סכמטי מציין כעת, לא שזה באמת הסכום הוקטורי של מה שיצא לנו, אבל נניח שקיבלנו ש-KX זה הגודל הזה והוא מופיע כאן, ו-KY זה הגודל הזה והוא מופיע כאן, אז כמובן שאנחנו יודעים את הכל על הוקטור K, בגלל זה שהוקטור K כמובן האורך שלו הוא יהיה השורש של KX בריבוע ועוד KY בריבוע, ולכן אנחנו יכולים למצוא את האורך שלו אחרי שחישבנו את KX ו-KY, והזווית אנחנו גם כן יכולים למצוא, כן, באמצעות הטנגנס של הזווית הזאת, תטא נאמר. אז הטנגנס למשל של תטא, אם זה נראה כמו שאני אמנם ציירתי, אז זה פשוט KY חלקי KX. טנגנס תטא זה KY חלקי KX, ולכן אם חישבנו את KY ו-KX, אז אנחנו יכולים לחשב
גם את הזווית וגם את האור. בואו נסתכל על כמה דוגמאות ספציפיות לדבר הזה ונעבור ללוח מספר 1 לצורך זה. הדוגמאות שאנחנו נעשה בשלב זה, הלוח מספר 1, תהיינה דוגמאות מהספר שמחייב למעשה את הקורס הזה, זה הקורס, הספר מכניקה של סירס וזימנסקי, ואנחנו נעשה מפה כמה וכמה דוגמאות במהלך הקורסים, כי מדי פעם נביא גם דוגמאות אחרות. אז כרגע אנחנו נמצאים בפרק מספר 1, ואנחנו מסתכלים למשל על דוגמה מספר שמספרה הוא שאלה 1-4, והדוגמה הזאת נראית באופן הבא. עכשיו, אני הערתי שכוחות מסתבר שהם גדלים וקטוריים. אנחנו עוד לא הגדרנו את המושג כוחות, ואני כרגע מסתמך על התחושה האינטואיטיבית שלכם שאתם מבינים על מה מדובר כשמדברים על כוח. בשבילנו כרגע אין לדבר חשיבות שמדובר על כוחות, אלא בשבילנו מדובר על וקטורים שמיוצגים על ידי חיצים מסוימים, ולכן אני לא אתייחס כלל ליחידות שכתובות כאן. הם כותבים נניח קילוגרמים כוח, שזה יחידה של כוח. אני לא מתייחס בכלל לכינוי, ואני, בשבילי רק היחידות הן מה שחשובות. אז יש לנו כאן וקטור אחד בגודל של 200, כאמור לא משנה מה, הוא בזווית של 30 מעלות. יש לנו כאן וקטור שני בגודל של 300 ובזווית של 45 מעלות, ויש לנו כאן וקטור שלישי בגודל של 155 יחידות ובזווית של 53 מעלות. עכשיו, מה שאנחנו רוצים זה למצוא קודם כל את הסכום הוקטורי של הוקטורים האלה, או לפעמים, כפי שקוראים לזה, הוקטור השקול למערכת של הוקטורים האלה. כשאנחנו נאמר הוקטור השקול, הכוונה היא לסכום הוקטורי. זאת אומרת, זה מעין, אם הייתי צריך להחליף את פעולת שלושת הוקטורים האלה, אם הם היו נאמר כוחות, בפעולה של כוח יחיד, אז על איזה וקטור היה מייצג את הכוח היחיד הזה? כאן, מכאן פירוש המילה שקול, זאת אומרת איזה כוח יחיד היה שקול כנגד פעולת שלושת הכוחות האלה. אז השקול זה הסכום הוקטורי. אז אנחנו רוצים למצוא את הסכום הוקטורי של המערכת הזאת מבחינה אלגברית. אין לנו חשיבות כרגע דווקא למצוא את המספרים עד הסוף, אבל השאלה היא איך אנחנו מבצעים את זה. ולבסוף, אחרי שנמצא את זה, אנחנו נרצה למצוא איזה וקטור רביעי נוכל להוסיף למערכת הזאת כדי להפוך את השקול שלה לאפס. אז קודם כל אנחנו רוצים למצוא את השקול. בכדי למצוא את השקול, אנחנו כאמור מפרקים את הוקטורים לרכיבים שלהם, ואז מה יהיה רכיב X? נסמן אותו ב-Fx. מה יהיה רכיב X של המערכת של הוקטורים האלה? מן הוקטור הזה יש לנו 200 כפול קוסינוס של 30, מן הוקטור הזה יש לנו רכיב שלילי, ולכן נרשום אותו במינוס, 300 קוסינוס 45, אז יש לנו מינוס 300 קוסינוס 45 מעלות, ומן הוקטור הזה יש לנו גם כן רכיב שלילי, ולכן גם אותו ניקח במינוס, מינוס 155 קוסינוס 53 מעלות. זה רכיב ה-X של הוקטור השקול. עכשיו, מה אנחנו יכולים לעשות מבחינת רכיב ה-Y? נסמן את זה ב-FY. מן הוקטור הזה יש לנו כאן 200 כפול הסינוס של 30,
מן הוקטור הזה יש לנו 300 כפול הסינוס של 45, גם כן בפלוס, רכיב חיובי, פלוס 300 סינוס 45, ומן הוקטור הזה יש לנו רכיב שלילי בכיוון למטה כאן, לכן ירשום מינוס 155 כפול הסינוס של 53. עכשיו, הסינוסים והקוסינוסים של הזוויות האלה הם כולם ידועים. אנחנו אמנם לא נבצע את החישוב, אבל אני ארשום כאן בכל זאת בצד שהקוסינוס של 30 הוא שורש 3 חלקי 2, וזה לכן מספר ידוע, זה 0.866 וכך הלאה. הקוסינוס והסינוס של 45 זה שורש 2 חלקי 2, וגם כן מספר ידוע, 0.707 וכך הלאה. והסינוס של 30 הוא חצי. כאמור, הסינוס של 45 הוא אותו דבר כמו הקוסינוס שלו, והדבר היחידי שנשאר לנו זה הסינוס והקוסינוס של 53. הסינוס של 53 מסתבר זה בקירוב מצוין 0.8, והקוסינוס של 53 0.6. ולכן אנחנו יכולים את כל המספרים האלה להציב כאן במה שיש לנו כאן, ואנחנו יכולים בדיוק לחשב את fx ואת fy. ברגע שיש לנו את fx ו-fy, אנחנו יכולים מזה לחשב את f. ננסה רק אולי להעריך, אפילו אם לא לחשב בדיוק, ננסה רק להעריך האם fx ו-fy יוצאים חיוביים או שליליים, במקרה שהדברים האלה הם לא יותר מדי קרובים לאפס. אז 200 כפול קוסינוס 30, ננסה להעריך את fx. אז 200, כמובן שאתם יכולים בעזרת מחשבונים לחשב את זה בדיוק, אבל 200 כפול הקוסינוס של 30, יש לנו 200 כפול 0.866, זה משהו בסדר גודל של 173. 300 כפול הקוסינוס של 45 זה 300 כפול 0.7, זה משהו פחות או יותר 210. ו-155 כפול הקוסינוס של 53 זה 155 כפול 0.6, זה משהו קרוב ל-100, כן? אז בערך מינוס 100, כאשר כל המספרים האלה הם כמובן די מקורבים. ואז מה שאתם רואים כאן, אבל בכל מקרה, זה ש-fx יוצא גודל שלילי, כן? fx יוצא כאן גודל שלילי, יש לנו 173 פחות בערך 310, זאת אומרת fx יוצא גודל שלילי. מה המשמעות לכך ש-fx יוצא גודל שלילי? נתאר את זה על הציור. המשמעות ש-fx יוצא גודל שלילי היא שהרכיב של fx הוא בכיוון זה. כן, fx יצא לנו גודל שלילי, זאת אומרת יש לו רכיב בכיוון זה. ננסה להעריך מה קורה עם fy. 200 בערך, כן? 200 כפול סינוס 30, סינוס 30 זה חצי, אז זה פשוט 100. 300 סינוס 45 זה כאמור בערך 210 נאמר. ו-155 כפול 0.8 זה אולי משהו כמו 130 או דבר כזה נאמר. כן, 0.8 כפול הדבר הזה. 140 אולי. לא כל כך משנה, אני רק מבצע הערכה. אז מה שיש לנו כאן זה 100 ועוד 210 זה 310. פחות הדבר הזה, זה יוצא מספר חיובי. זאת אומרת, fy הוא יהיה גודל בכיוון הזה. ואז אנחנו יודעים ש-f, שהוא הכוח השקול, הוא יהיה הוקטור הזה. כאשר הגודל של f, אנחנו יודעים למצוא אותו, זה השורש
של fx בריבוע ועוד fy בריבוע, וביחס לזווית אנחנו יכולים נאמר לציין את הזווית הזאת בתטא, את הזווית הזאת בתטא. אם ציינו את הזווית הזאת בתטא, אז הטנגנס של הזווית הזאת הוא שווה ל-fy, שהוא גודל חיובי, במקרה זה חלקי הגודל של fx, כן? כי קראנו לזאת תטא, אז לא צריך כבר לקחת את המספר השלילי, אלא הערכים המוחלטים במקרה זה של fy ו-fx, כן? אז הטנגנס שלהם הוא זה שייתן לנו, טנגנס תטא יינתן על ידי הערכים המוחלטים במקרה זה של fy, טוב, הוא חיובי בעצמו, חלקי fx בערך המוחלט שלו, ואז יש לנו גם את הכיוון וגם את הזווית. עכשיו, מה שאני אמרתי זה איזה כוח רביעי אנחנו רוצים לדעת בנוסף לכך, איזה כוח רביעי היה עלינו להוסיף למערכת שלושת הכוחות האלה, או איזה וקטור רביעי להוסיף למערכת שלושת הוקטורים האלה, כדי להפוך את השקול הכולל של המערכת של ארבעת הוקטורים לאפס. אז כמובן שברגע שאנחנו מוצאים את הוקטור השקול או וקטור הסכום, אז התשובה לשאלה הזאת היא פשוטה מאוד. הוקטור שעלינו להוסיף כדי להפוך את השקול הכולל לאפס הוא כמובן הוקטור בעל אותו אורך של הוקטור השקול שמצאנו בכיוון הנגדי. כן? הוקטור בדיוק בעל אותו אורך בכיוון הנגדי, מכיוון שזה הוא וקטור הסכום של שלושת הוקטורים האחרים. אם אנחנו נוסיף לו את זה, אז הסכום של שני הוקטורים האלה נותן לנו אפס, וזה הוקטור שנצטרך אם כך להוסיף למערכת של שלושת הוקטורים. זאת אומרת, אנחנו יודעים את האורך שלו בגלל שהוא שווה בדיוק באורך לזה, ואנחנו גם יודעים את הכיוון שלו בגלל זה שהזווית הזאת היא גם כן שווה לאותה התטא שמצאנו, אז אנחנו יכולים אפוא למצוא איזה וקטור רביעי להוסיף. טוב, נעבור לדוגמה נוספת ונעבור ללוח מספר 4. כן, אז אנחנו בלוח מספר 4 ונסתכל על דוגמה נוספת, כאשר הדוגמה הזאת גם כן ניקח אותה מתוך הספר, והיא הדוגמה שמספרה 1-9. ואומרים לנו כך: שני נערים ונער רוצים לגרור תיבה. כאשר הציור נראה דבר כזה, יש לנו כאן תיבה, זהו ציר X, ושני האנשים מפעילים כוחות שנראים בצורה כזאת. זה כוח אחד, F1, שהגודל שלו הוא 50, ואני כאמור לא מתייחס ליחידות כרגע, אבל זה 50. וישנו כאן כוח שני שגודלו 40. כאשר הזווית הזאת נתונה היא 60 מעלות, והזווית הזאת נתונה היא 30 מעלות. אלה הכוחות ששני האנשים מפעילים, אבל ישנו גם נער, ומה שנתון הוא שהם רוצים למשוך את התיבה הזאת בדיוק בכיוון ציר X. בדיוק בכיוון ציר X, זאת אומרת אסור לתיבה לסטות גם בכיוון ציר Y, אלא הכוח צריך להיות בדיוק בכיוון ציר X. ומה ששואלים הוא מה הגודל והכיוון של הכוח הקטן ביותר, הכוח הקטן ביותר שעל הנער להפעיל. אז רוצים שזה יהיה בכיוון ציר X, רוצים למשוך את התיבה בכיוון ציר X בלבד, ושואלים מה הכוח הקטן ביותר שעל הנער להפעיל. טוב, בואו נראה מה מתרחש כאן. נסתכל לרגע על המצב שבו הנער לא מפעיל שום כוח. אם הנער אינו מפעיל שום כוח,
אז אנחנו יכולים לחשב את השקול או את הסכום הוקטורי של שני הכוחות שהאנשים האלה מפעילים. אולי נבצע את זה. בשביל לבצע את זה נעביר כאן, כן, בכל זאת את ציר Y, ונרשום מה רכיבי ה-X וה-Y של שני הכוחות של האנשים האלה, ולכן גם כך נמצא את וקטור הסכום או את השקול הוקטורי. אז F, נקרא לזה F גדול X בלי סימן 1 או 2, Fx לרכיב X של הכוח השקול, ולמה זה יהיה שווה? טוב, תסתכלו כאן יחד איתי, יהיה לנו F1 כפול קוסינוס 60, F1 כפול קוסינוס 60, ועוד, כן, הרכיב הזה של F2, שהוא F2 קוסינוס 30. כמובן שאנחנו יכולים גם לחשב את זה מפורשות, ב-Fx יצא 50 כפול הקוסינוס של 60 זה חצי, ועוד F2 שהוא 40 כפול הקוסינוס של 30 שהוא שורש 3 חלקי 2. ולכן שוב, לא כל כך חשוב לנו המספרים המדויקים, אבל בערך יהיה לנו מפה 25, מכאן יהיה לנו 20 כפול שורש 3. 20 כפול שורש 3 זה בערך עוד פעם משהו בסדר גודל של 35. שורש 3 זה 1.73, אז כפול 20, משהו דומה לזה, זאת אומרת משהו בסדר גודל של 60. כמובן שאתם יכולים לחשב בדיוק את מה שמתקבל כאן, כן? אז יש לנו 20 כפול זה נותן לנו את זה. עכשיו, מה קורה מבחינת FY? וזה למעשה הדבר שיעניין אותנו ביותר. FY אנחנו יכולים מיד לראות שזה F1 כפול הקוסינוס של 60, סליחה, הסינוס של 60, כן, הרכיב הזה של F1, F1 כפול הסינוס של 60, וזה חיובי, פחות אבל מינוס F2, כן, כי זה רכיב שלילי יש ל-F2, כפול הסינוס של 30. F2 סינוס 30. נחשב פה כמה זה יוצא, ונקבל ש-FY שווה F1 כאמור 50 כפול הסינוס של 60, זה 50 כפול שורש 3 חלקי 2, מינוס F2 שזה 40 כפול הסינוס של 30 שזה חצי. מה אנחנו מקבלים כאן? אנחנו מקבלים כאן 25 כפול השורש של 3 פחות 20. זה הגודל של FY, ואתם רואים שזה גודל בהחלט שונה מ-0. זה 1.7, אז 25 כפול 1.7 פחות 20, זה גודל שונה מ-0. מה פירוש העובדה שיצא לנו FY, זאת אומרת לא רק שהוא שונה מ-0 אלא הוא גודל חיובי גם, מה פירוש העובדה שקיבלנו FY חיובי מן הכוחות של שני האנשים? פירוש הדבר שאם הילד לא יעשה שום דבר, אז מה שיקרה הוא, התיבה הזאת תהיה עליה גם רכיב כוח בכיוון Y, ולכן האנשים לא יוכלו למשוך אותה רק בכיוון X, אלא התיבה גם תימשך בכיוון ציר Y החיובי, בגלל זה שיצא לנו FY חיובי. מה הילד אם כך יכול לעשות בכדי שהתיבה תנוע בכיוון ציר X בלבד, ולא תנוע בכיוון ציר Y, בגלל שאני מזכיר לכם הם רצו להניע אותה רק בכיוון ציר X? מה שהוא יכול לעשות הילד הזה,
הוא להפעיל כוח בכיוון ציר Y שיבטל את השקול בכיוון ציר Y של שני הכוחות של האנשים. זאת אומרת, הוא יכול להפעיל כוח בגודל שהוא מינוס ה-FY שאנחנו מצאנו. כן, אנחנו מצאנו FY מסוים שהוא 25 כפול שורש 3 פחות 20. אם הילד יפעיל כוח מינוס ה-FY הזה, זאת אומרת כוח באותו גודל אבל בכיוון ציר Y השלילי, אז הוא יצליח לבטל לחלוטין את הכוח הזה בכיוון ציר Y, ואז התיבה תנוע אך ורק בכיוון ציר Y. זאת אומרת, מה הכוח של הילד להפעיל? הכוח של הילד להפעיל זה בדיוק במינוס של הגודל הזה. במילים אחרות, זה יהיה כוח מינוס של הדבר הזה, זאת אומרת זה יהיה בדיוק 20 פחות 25 שורש 3, שהוא מספר שלילי. כאמור, הילד יפעיל כוח בכיוון ציר Y השלילי בגודל הזה, זה כמובן ניתן לחישוב, ואז התיבה תנוע בכיוון ציר X. עכשיו, מה פירוש השאלה מה הגודל המינימלי של הכוח שהילד צריך להפעיל בשביל שזה ינוע בכיוון ציר X? תראו, הילד היה יכול להפעיל כוחות יותר גדולים, את זה הוא חייב להפעיל. אם הוא לא יפעיל את הכוח בגודל הזה בכיוון ציר Y השלילי, אז התיבה תנוע בכיוון Y, וכמובן היא לא תנוע לפי הדרישה בכיוון ציר X. אבל הילד היה יכול לעשות את הדבר הבא. תראו, אני כעת אמחוק את הכוחות של האנשים, כי אנחנו כבר גילינו מה הילד צריך לעשות. הילד, גילינו, צריך להפעיל כוח בכיוון הזה, בכיוון הזה, בגודל הזה. זאת אומרת, כוח שלילי, אבל בגודל שהוא המספר הזה. עכשיו, הילד אבל היה יכול להפעיל כוח שיש לו לא רק את הרכיב הזה, אלא הוא היה יכול להפעיל כוח שיש לו גם נאמר רכיב כזה. מה זאת אומרת? הוא היה יכול להפעיל כוח כזה. הילד היה יכול להפעיל כוח F, טאג אני אקרא לו, כזה, שיש לו אמנם את הרכיב Y המתאים כדי לבטל את השקול בכיוון Y של הכוחות האחרים, אבל יש לו בנוסף לכך גם רכיב בכיוון X, ועל ידי זה הוא למשל יכול לעזור להם אמנם לדחוב את זה בכיוון X. אבל מה שברור הוא שה-F tag הזה הוא בגודלו בוודאי גדול מן הכוח הזה בלבד. אתם רואים את זה כמובן מיד, זה רכיב של זה, או אם אתם רוצים במשולש הישר הזווית הזה, זה ניצב וזה יתר. הכוח הזה, אם הילד יפעיל אותו, גם הוא יגרום לכך שהתיבה תנוע רק בכיוון ציר X, בגלל שאם אני אוסיף אותו לכוחות האחרים שהיו, הרכיב הזה יבטל את הכוחות בכיוון Y, וזה יצטרף לכוחות בכיוון X, אז היא תנוע רק בכיוון ציר X. אבל הכוח הזה בוודאי גדול מאך ורק הכוח הזה. הדבר הזה כמובן נכון ביחס לכל כוח אחר שהילד יפעיל, פרט לכוח המסוים הזה שהוא המינימלי, כי את זה הוא חייב להפעיל. זאת אומרת, אם הוא רק יפעיל את הכוח הזה בכיוון ציר Y, אז הוא מיד כבר יגרום לכך שהתיבה תנוע אך ורק בכיוון ציר X. בזה יהיה לכן הכוח המינימלי שהילד הזה חייב להפעיל. טוב, נסתכל על דוגמה נוספת ונעבור ללוח מספר 2. כן, הדוגמה הנוספת הזאת היא שאלה 1-10, גם כן מהספר, ואנחנו נסתכל מה יש לנו כאן. אז נתונים לנו שוב שני כוחות, כוח A בגודל 7 יחידות בכיוון זה, וכוח B
בגודל 20 יחידות בכיוון זה, כאשר הזווית כאן נתונה היא בת 37 מעלות, ואלה שוב הצירים שלנו. עכשיו, מה שרוצים שאנחנו נמצא כאן זה נמצא את הסכום הוקטורי של שני הוקטורים האלה, את ההפרש הוקטורי שלהם, הן בדרך גרפית והן באמצעות הרכיבים בדרך אלגברית. אז בדרך גרפית אנחנו יודעים כבר איך לבצע את זה בקלות. אנחנו רוצים לעשות, נאמר, A ועוד וקטור B, אז יש לנו את אנחנו כמובן עושים את זה באופן סכמטי בלבד. הנה הוקטור A, אליו אני צריך להוסיף את הוקטור B, פירושו מהקצה אני צריך להוסיף וקטור בעל האורך המתאים ומקביל לוקטור B, והוקטור שסוגר את המשולש הזה, כן, זה A ועוד B, הוקטור שסוגר כאן זה יהיה הוקטור A ועוד B, כן, הוקטור הזה זה הוקטור A, סליחה, A ועוד B. זה באופן גרפי. איך אנחנו נעשה A פחות B? הנה יש לנו את A פחות B, פירושו אנחנו צריכים להוסיף ל-A את הוקטור מינוס B. מה פירוש מינוס B? אנחנו מוסיפים ל-A וקטור ששווה באורכו ל-B אבל בכיוון הפוך, מקביל אבל בכיוון הפוך. זאת אומרת, זה מין דבר כזה, זה הוקטור מינוס B, הנה A, זה היה B אז זה מינוס B, והוקטור A מינוס B הוא לכן הוקטור, אני אסמן אותו אולי בצבע, זה הוקטור הזה A מינוס B, כן, הנה A מינוס הוקטור B, זה הוקטור A מינוס B וזה הוקטור A פלוס B. עכשיו, איך אנחנו ניגשים לזה באופן אלגברי כעת, או על ידי הפרדה ישרת קווית? אנחנו יכולים למצוא קודם כל את הרכיבים, רכיב X ורכיב Y. אז נקרא אולי C לווקטור השקול או לסכום הוקטורי ונמצא את רכיביו. אז רכיב X של הוקטור C הזה, שהוא הוקטור השקול, איך אנחנו נמצא אותו? שימו לב, הוקטור A בעצמו זה היה הוקטור בעל אורך 7 יחידות אבל שלילי, כן, בכיוון ציר X השלילי, ולכן יש לי מינוס 7 מ-A, ועוד יש לי מהוקטור B, כן, יש לי פה ועוד 20 כפול הקוסינוס של 37, 20 כפול הקוסינוס של 37. עכשיו, הקוסינוס של 37 זה בערך 0.8, ולכן הדבר הזה זה מינוס 7 פלוס 16, אז הדבר הזה הוא בערך 9 יחידות. מינוס 7 ועוד 20 כפול 0.8 זה בערך 16, אז יש לנו 9 יחידות. ונמצא כעת את הוקטור Y. רכיב Y זה רכיב Y של הוקטור A שהוא 0, לוקטור A אין כל רכיב Y ולכן אין מה לרשום, וזה לכן פשוט רכיב Y של הוקטור B, שזה פשוט B כפול הסינוס של 37. במילים אחרות, 20 כפול הסינוס של 37, הסינוס של 37 זה בערך 0.6, ולכן 20 כפול 0.6 זה בערך 12. אז יש לנו כאן את רכיב ה-X של וקטור הסכום שהוא 9 יחידות, רכיב ה-Y שהוא 12 יחידות. זאת אומרת, שוב, כמובן אני לא מתיימר שהיחידות אצלי כאן הן בסדר, אבל יש לנו, זה הוקטור הזה שיש לו רכיב X מסוים של 9 יחידות במקרה זה, רכיב Y מסוים במקרה זה של 12 יחידות, ואתם רואים, זה הוקטור שקודם ציירנו אותו באופן גרפי, אלה הרכיבים שלו. וכמובן אנחנו יכולים למצוא גם את הזווית שהוא יוצר עם הצירים, כן? נניח הזווית הזאת, אני אקרא לה תטא, כאשר הטנגנט של התטא הזאת, כן, הטנגנט של תטא
הטנגנט של התטא הזאת הוא שווה פשוט ל-CY חלקי CX, שזה במקרה זה כמובן בקירובים שלי 12 חלקי 9 או 4/3, ויש לי את הזווית שהווקטור הזה כמובן יוצר. אז אני יכול למצוא בדיוק את הווקטור הזה. עכשיו, איך אני נוהג ביחס להפרש הווקטורי? ביחס להפרש הווקטורי אני פשוט נוהג על ידי הפרש הרכיבים. זאת אומרת, אם אני צריך לחשב את ההפרש הווקטורי, אני אמחוק את זה רק כאן כדי שיהיה לי קצת מקום, ואני אקרא לזה נאמר D לווקטור שהוא וקטור ההפרש. אז DX במקרה זה, שזה רכיב X של הווקטור A פחות B, אז תשימו לב מה כאן יוצא לי, A בעצמו הוא מינוס 7 הרכיב X שלו, ופחות הרכיב של B, זאת אומרת פחות BX שאני כבר חישבתי אותו מקודם, זה הגודל הזה שהוא יצא לנו 16, אז פחות 16, וזה לכן מינוס 23, כן? ו-DY גם כן, את הרכיבים עצמם אני כבר חישבתי, ול-A עצמו אין מרכיב Y ולכן זה 0, פחות אבל הרכיב Y של הוקטור B שיצא לנו 12, ולכן זה מינוס 12. אז מה שיצא לנו, שרכיב X של הוקטור של ההפרש הוא מינוס 12, ואומנם אתם שמים לב שוקטור ההפרש יש לו רכיב X, מינוס 23, ואתם רואים שיש לו רכיב X שלילי באמת, ורכיב Y הוא מינוס 12, ואומנם לוקטור ההפרש יש גם רכיב Y שלילי, ולכן אנחנו באמת מצאנו בצורה זאת את הרכיבים המתאימים, וגם את, גם בצורה גרפית של וקטור הסכום ווקטור ההפרש. טוב, נסתכל על דוגמה אולי אחת נוספת ובזה נסיים כאן. נעבור ללוח מספר אחת. והדוגמה הזאת היא דוגמה מספר 14, ונתון לנו כך שיש שני כוחות F1 ו-F2 הפועלים על גוף בדרך כזאת שגודלו של השקול R, אם כך יש לנו F1, F2 והשקול R, גודלו של השקול R שווה לזה של F1, זאת אומרת הגודל של R שווה ל-F1, כמובן שלא הכיוון, אבל הגודל של R שווה לגודל של F1, והווקטור השקול הזה R מהווה זווית בת 90 מעלות עם F1. הגודל של R שווה לגודל של F1, והכיוון של R הוא בזווית ישרה עם ה וקטור F1, וכרגע נותנים לי ש-F1 שווה ל-10 יחידות, הגודל שלו הוא 10 יחידות, ורוצים שאני אמצא את F2, זאת אומרת עלינו למצוא את F2, מה הגודל שלו, וגם מה הזווית, נקרא לה אלפא, שבין F2 ל-F1. עוד פעם נחזור לרגע לנתונים, ישנם שני כוחות F1 ו-F2, השקול שלהם זה הוקטור R, נתון ש-R בגודלו שווה ל-F1 ושווה ל-10, והזווית ביניהם היא 90 מעלות, רוצים שנמצא את F2 ואת הזווית בינו לבין הזה. אז תסתכלו, נעשה לרגע מערכת צירים, ואת מערכת הצירים במקרה זה אנחנו יכולים לבחור באופן שרירותי, בגלל שתמיד אני יכול לסובב את מערכת הצירים. עכשיו F1 זה נבחר אותו בכיוון הזה, כי כך בחרנו את מערכת הצירים בכיוון של F1.
עכשיו ביחס ל-F2 אני עוד לא יודע כלום, אבל מה שאני יודע על הוקטור R הוא שהוא יוצר זווית ישרה עם F1. אם הוא יוצר זווית ישרה עם F1, אז זאת אומרת שהוקטור R הוא בכיוון הזה, או שהוא יכול להיות גם בכיוון הזה, וכמובן שלפי זה אנחנו עקרונית יכולים לקבל שני פתרונות, אבל מכיוון שהם רק שואלים על הגודל של הכוח ועל הזווית בינו לבין F1, אז מן הסתם שני הפתרונות האלה יהיו סימטריים מבחינה זאת. נניח לרגע ש-R הוא בכיוון הזה, אולי נסתכל, או שאולי אפילו נרשום מיד שישנה אפשרות שהוא גם בכיוון הזה, והאורך שלו שווה לאורך של F1 ושווה ל-10 יחידות, וסימנו שהוא זווית ישרה. עכשיו איך אנחנו נמצא את F2? אנחנו יודעים ש-F1 ועוד F2, הסכום הוקטורי, זה שווה ל-R, בגלל ש-R הוא היה הוקטור השקול של F1 ועוד F2. אבל אם כך, אז אנחנו יכולים לרשום ש-F2 הוא שווה, אנחנו יכולים להחסיר משני הצדדים את הוקטור F1, ונקבל ש-F2 שווה ל-R מינוס F1 הפרש וקטורי. במילים אחרות, אנחנו יכולים למצוא את הוקטור F2 על ידי שנחסיר את ההפרש הוקטורי R פחות F1. איך עושים R פחות F1? אם R הוא זה, אז R פחות F1, תשימו לב, זה R, מינוס F1 זה וקטור בכיוון הזה, ו-R פחות F1, שזה אמור להיות F2, זה הוקטור הזה. כמובן שאם R במקרה היה בכיוון הזה, אז R פחות F1 היה נותן לנו את הוקטור הזה, זה היה מינוס F1, ואז במקרה כזה הוקטור F2 הוא היה הוקטור הזה. אבל אתם שמים לב שמבחינת הגודל, אז שני הוקטורים, על שני המקרים האפשריים האלה יש לנו את אותו גודל, ומבחינת הזווית בין F2 ל-F1 גם כן, כן, אנחנו מדברים על אותה זווית כאן וכאן, כך שאנחנו, התשובה בכל מקרה תהיה אורך מסוים וזווית מסוימת עם F1. עכשיו, כמה זה הזווית הזאת? תשימו לב שהיה נתון לנו ש-R מבחינת גודלו הוא שווה ל-F1. במילים אחרות, המשולש הישר זווית הזה הוא גם שווה שוקיים, זאת אומרת פה יש לנו עסק עם זוויות בנות 45 מעלות, והמשולש הוא כאמור שווה שוקיים. כמובן שאז את F2 אני יכול מיד למצוא, F2 בריבוע שווה זה בריבוע ועוד זה בריבוע, אבל שני אלה שווים, אז זה פשוט F1 כפול השורש של 2, כן, בגלל זה שיש לי F1 בריבוע ועוד F1 בריבוע, זה שני F1 בריבוע, והשורש מזה זה F1 כפול השורש של 2. F1 כפול השורש של 2, אם F1 זה 10, אז זה 10 כפול השורש של 2, זה 14.1, אז יש לנו את הגודל. והזווית, כמובן, אם פה יש לי 45 מעלות, אז כאן יש לי 90 ועוד 45, זאת אומרת 135 מעלות, וכמובן שאותו דבר קורה כאן, זאת אומרת F2 בגודלו הוא 14.1, הזווית שהוא יוצר עם F1 היא 135 מעלות, ובזאת ענינו על כל הנדרש. טוב, אנחנו נעשה כאן את ההפסקה.